היי. היי, אני דוגמנית. טוב, אני אעשה רגע את כל הפנים. יש לי ערוץ יוטיוב. אם אתם חדשים בערוץ, כפויה טובה זה משל. הדוגמנית יובל אלון רוצה לטרוף את החיים, לפנות קריירת משחק, להוביל קמפיינים נחשקים. לפני כמה שנים, בגיל ההתבגרות, היא פתחה ערוץ יוטיוב, ועשרות אלפי עוקבים לא החמיצו אף סרטון שהעלתה. אני הולך לספר לכם סיפור שלא חשבתי שאני אספר אף פעם, כי הוא די מביך. סרטונים שהכי היו תופסים אצלי בערוץ היה סטורי טיים. יש לי גם את המקום לבוא ולספר דברים פחות טובים שחוויתי. שנה וחצי אחרי שהותקפה מינית במהלך עיסוי בחמי געש, היא החליטה לשתף בפנים גלויות. הוא התחיל לעשות לי מסאז' בידיים, כולל הצלעות, עולה. מעל הצלעות, ומגיע לחזה. תדמיינו פה באמצע של העיגול הזה פתמה, והוא פשוט סוגר את הידיים שלו על הציצי שלי, והוא עושה את זה מתחת למגבת. הוא נכנס לי מתחת למגבת. מה אתה עושה? הייתי בת 16, והיה לי יום הולדת. זו הייתה פעם ראשונה שעשיתי מסאז'. בהתחלה היה בסדר, עד שלא. הרגשתי שהוא פשוט נוגע באזורים שהוא לא אמור לגעת, שהוא חוצה את הגבולות שהוא תחם. באזור החזה הוא פשוט כאילו אין מגבת, פשוט הכניס את היד מתחת למגבת ועשה לי עיסוי במקום שלא אמורים לעשות. אמרתי, טוב, אם עכשיו הוא מכניס את היד מתחת לתחתון, כאילו, אז אני לא מדמיינת, כאילו באמת משהו לא בסדר קורה, אני לא סתם, אולי לא נעים לי, אולי אני לא אוהבת מסאז', לא, יש פה משהו שהוא באמת לא בסדר. ואז הוא עשה את זה, הוא פשוט העביר את האגודל שלו מתחת לתחתון. לתחתון! לא הגבתי, כן? הבנתי ולא הגבתי, הייתי קפואה לחלוטין, כאילו לא זזתי, הוא שאל אותי, הכל בסדר? כן, הכל בסדר, אתה יכול להמשיך. הייתי פשוט קפואה. יום אחרי הלכנו למשטרה והגשתי עליו תלונה, וסיפרתי הכל, וקצת אחרי קראו לי לאימות. הוא היה נורא אלים בשיחה. הוא היה נורא עצבני, והוא אמר לי, את הורסת לי את החיים, את מבינה שאת הורסת לי את החיים? פשוט הכחיש הכל. אני אור דרור איסנר, מטפל רב תחומי. למעשה קוראים אור דרור, או בנימין איסנר, ויש לו גם הרבה מאוד התמחויות. צריך להבין שכל התמכרות או כל הרגל שלילי, הוא בעצם נותן לנו משהו, נותן לנו משהו טוב. להדביץ, לקרית, סליקפר. הוא מטפל וחוקר, לומד רפואה פונקציונלית, יצר שיטת טיפול משלו. הוא מתמחה בשינוי אמונות בתת מודע, עיסוי רקמות עמוק, שיטת פרימר, שיטת טרן, שיטת דרן, שיטת שלושת המימדים, שיטת סייקי, שיטת אינבודימנט, ועוד ועוד ועוד. כשאני הייתי בכנס של מדעני מוח, שחוקרים דברים, אז הם אמרו, בוא נחקור ונראה ונמדוד אם זה באמת יוצר איזון בין עונות המוח. במשטרה גיבשו נגדו ראיות, בפרקליטות החליטו להגיש נגדו כתב אישום, אבל יובל העדיפה שלא לעבור את התהליך הארוך והקשה רגשית בבית המשפט, והתיק נגד אור איסנר נסגר. זמן קצר לאחר מכן, צעירה נוספת דיווחה לחמי געש שחשה מוטרדת על ידו במהלך טיפול, הוא פותר. ראיתי שלפני כמה שנים סיימו את העסקתך בחמי געש בעקבות תלונה של בחורה על פגיעה מינית. מה? פגיעה מינית שלך בחמי געש. לא יודע על זה. אתה לא יודע שעבדת שם? לא. חמי געש, הפסיקו את העסקתך בעקבות המקרה הזה. לא יודע, לא רוצה לדבר. שלא נשאיר את זה כך. טוב לך. אני לא מסוגלת לעשות מסאז' יותר, לא עשיתי מאז בחיים מסאז'. ניסיתי פעם אחת עם אישה וזה... עצרתי את זה בשתי דקות הראשונות, כאילו לא... יובל לא לבד. מסקר מכון רושינק שנערך בעבור חדשות 13, עולה שיותר ממחצית מהאנשים לא הסכימו מעולם לקבל עיסוי מגבר. 71% חוששות מהתנהגותו של מעשה גבר. לא רק חשש, אחת מכל ארבע דיווחה על הטרדה מינית שחוותה במהלך עיסוי. הרגשתי שזה משהו שאני רוצה לשתף, גם בשביל אולי שאיזה מישהי תראה את זה ותרגיש פחות רע עם עצמה שהיא עברה משהו דומה. עד היום רובן העדיפו להדחיק את מה שהתרחש במהלך המסאז', אבל עכשיו המיטו נכנס לחדר הטיפולים של הספא. הנשים הצעירות האלה, שנפגעו מינית במהלך עיסוי, מספרות מול המצלמה, בפנים גלויות, על התקיפה שעברו. שאלתי אותו, כמה זמן נשאר לעיסוי? אז הוא אמר לי, יש לנו את כל הזמן שבעולם.
עסקים, הגיע לחגוג יום הולדת 22 בספה של מלון דניאל בהרצליה לפני קצת פחות מחצי שנה. שהוא משך את היד שלי לצד הזאת, לצורך העניין, הרגשתי שהוא מושך קצת יותר מדי. עד שהמגבת זזה, כשהוא עבר לרגליים, באיזשהו שלב הוא התחיל לטייל קצת יותר למעלה ולאזורים שהוא לא אמור. כאילו הייתי ולא הייתי שם, אני פתאום מתעוררת ומוצאת עצמי בסיטואציה שהוא ממש מעשה את האזור. נחנקתי ופתחתי את העיניים והסתכלתי עליו וראיתי שיש לו חיוך על הפנים ש... אני לא חשבתי שאני אצא מהחדר. והתחלתי לרוד, בלי הפסקה. כאילו בהתקף, אני פרפרתי על המיטה שם. והלסתות שלי ננעלו, והוא מסתכל עליי ואומר לי, מה קר לך? אז אני עושה לו ככה, כן, עם הראש. ואז הוא רחן למטה ובא לנשק אותי. סובבתי לו את הראש. הוא אומר לי, את בדיוק כמו שחיפשתי. את כל מה שרציתי. משהו ברצה לתפוס את המגבת ופשוט לרוץ. לא הייתי מסוגלת. לא הפסקתי לחשוב על הסיטואציה שהוא יכול לתפוס אותי ביד ולהרוג אותי. בחוריו שפגעת במינית בחודש מאי האחרון במלון בהרצליה. אני לא פגעת באף אחד. אני עושה את עבודתי נאמנה נטו עיסוי רפואי בלבד. בקים, ב-15 במאי. היא יכולה להגיד מה שהיא רוצה. אני לא פגעתי באף אחד. היא רצה פיצוי על המלון. וזהו. ליאור רז אגב נולד בשם אחר לגמרי. ליאור? כן. תגיד, השם שלך זה בכלל סלים חמוד? לא. אבא שלך זה לא ראש המועצה בסג'ור? לא. דווקא כן. אביו הוא ראש המועצה שם וראש פורום ראשי הרשויות הדרוזיות והצ'רקסיות בישראל. אני יכול לראות לך במשרד הפנים שאני לא דרוזי בכלל. יהודי לכל דבר. אתה עשית שינוי והתגיירת. כל אחד חי את החיים שלו איך שהוא רוצה. קים הגישה תלונה במשטרה, רז נחקר. במשטרה סברו שהראיות חזקות, ולפני כמה ימים העבירו את החומרים לבחינת הפרקליטות. מצאתי את עצמי בטיפולים ולוקחת כדורים ויורדת במשקל ו... הייתי על הקצה, מאוד, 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 מאוד. יש הקלה, יש הקלה בסוף. בפרקליטות המליצו למשטרה לאסור עליו לעסוק בעיסוי, אלא שרז ממשיך לעבוד כרגיל, בקליניקה פרטית שפתח. שלום, ליאור. כן. אני מתקשר רגע בעיסוי לחברה, הבנתי שאתה עושה מסאז'. נכון. יש לי קליניקה בבית, פתח תקווה. מתי היא רוצה? המקרים שהבאנו כאן אתמול והיום לא התרחשו בבתים פרטיים או במכון מפוקפק, אלא במתחמי הספה הגדולים והמוכרים. גם שם התברר, ממש לא בטוח, ואין שום פיקוח או רגולציה. זהו תחום שאין לו שום פיקוח, לא על ידי משרד הבריאות ולא על ידי שום גורם אחר. צריך לדרוש בצורה מאוד ברורה מכל ספה, מלון, לעשות הדרכה מאוד מאוד ברורה מהגבולות. מה לי חשוב לא לעשות את זה בהסוואה? לא לטשטש שום דבר, אני לא חושבת שיש לי במה להתבייש, ואני לא חושבת שיש לי על מה להצטער. אם היום זה היה קורה לי, אחרי שכבר חוויתי כזה דבר, זה לא היה קורה שוב, אוקיי? קים ויובל הן מודל חיקוי לצעירות רבות. הן יפות, שנונות וחזקות, אבל גם להן זה קרה. וחשוב להן לספר כדי שאף אחת לא תרגיש אשמה. חשוב לי שידעו שזה כאילו, זה יכול לקרות לכל אחת. שזה פשוט לא נתפס, והתגובה מגיעה רק אחרי, והרבה יותר, הרבה יותר מאוחר. זו הסיבה שאני כאן, כי אולי מישהי אחת אפילו תהיה בסיטואציה כזאת, והיא כן תגיב ותעצור את זה בזמן. אנחנו עם התגובות, ליאור רז מסר בתגובה, לא פגעתי באף אחת. מטעמו של אור נמסר, לא הייתה כל פגיעה, תיק אחד נסגר, ובמקרה אחר לא הייתה תלונה כי לא היה כלום. אני יודע מי הם הגופים שעומדים מאחורי העניין ומה מטרתם. ממלון דניאל נמסר, התלונה על אחד מנותני השירותים המלון הועברה לטיפולה של משטרת ישראל מיד עם קבלתה בחודש מאי 2021, והמשטרה פתחה בחקירה, במקביל נותק הקשר בין המלון לנותן השירותים, והוא לא שב לתת שירות במלון. וזו תגובת חמי געש, מדובר באירוע חמור וחריג שלצערנו לא הובא לידיעתנו בזמן אמת. חמי געש מנהיג מדיניות של אפס סובלנות במקרה הטרדה, ונעשית פנייה מיידית למשטרה. המטפל לא מועסק מזה מספר שנים בחמי געש.